פינוי, בינוי, בינוי, פינוי, מצריך המון אמונה והמון אורך רוח. המתחם הזה מצטרף בעצם לשכונת חלומות קריית אונו היפה שלנו שאנחנו גאים בה. התחדשות עירונית, אין ספק שהיא בעצם אחד המפתחות המרכזיים לפתרון בעיית הדיור. רבותיי, רחוב שלמה המלך הולך לשנות את צורתו. בעולם הצפוף ובמרכז הארץ זה העתיד. פינוי בינוי, בינוי פינוי, אין דרך אחרת. כל הכבוד לציבור, כל הכבוד להנהלה, כל הכבוד לעובדים. זה עושה צפיפות חדשה, מה שנקרא עירוניות חדשה, אחרת. רווחה גם ברמה הלאומית, יוצרים דירות, רווחה גם ברמה של העיר,